קצת יותר לשם. שמע, זה שטח גדול. שטח גדול, זה לא... איך השם שלך? לא, נעים מאוד, שאול המלך. עכשיו, פה גם כן, פה הייתה תוכנית לעוד אחת. אבל באו ואמרו, חבר'ה, אנחנו לא יודעים איך זה הציבור מתעלם. תעשו אחד, תעשו אחד לניסיון, תעשו זה, יחליטו אחרי זה. לא, עכשיו אתה נמצא באזור, בשטח של שאול, של החוף של שאול המלך. שפים. זה אמיתי? כן. בבקשה, אמיתי? כן. הנה, אמיתי לחלוטין. 50-60 שאנחנו פה יום-יום ים. תבין מה אני אומר? יום-יום. אתה רוצה עיר ללא הפסקה? יש לנו פה עיר ללא הפסקה שאנשים מארגנים מים נגדות. פתחתי את מבין נתניה לטוב, פה מקמים כל יום משנה אחת. שתיים, נמצאים עד שעה 9 בלילה. אתה מצלם? יפה. וזה אמיתי. עכשיו אתה רוצה פרוג'קטורים? שים פרוג'קטורים. שחס לי, זה לא מספיק. זה לא מספיק, הביאו מגרמניה אז עניינים פרוג'קטורים וזה לא מספיק, אתה רואה את השערים? מגיע לנו כל הזמן כמו שערים וכל הכבוד. אבל זה לא מספיק, אם אתה רוצה כל הזמן 24 שעות, ואתה כותב בעיתונות, שיהיה לך, אז בבקשה יש לך קהל, שאוהבים את העיר הזו, שבאים מכל מיני מקומות בארץ, ליהנות, ובאמת כל הזמן אקשן, כל הזמן חיים טובים, ועוד רוב דודו, אז יש לך ידיים פתוחות, קדימה. יש לכם את הדברים הכי נפלאים שמריצים אתכם. אנחנו מקווים שהציבור ייהנה מזה, והציבור יהיה ברצון מזה. ביי, צ'ארלס. וימשיכו לעשות את הפרויקט. רק שימשיכו לעשות את הפרויקט. שכפות הטבח, השף הכי טוב בארץ. תקשיב. מוסבך הכי טוב בארץ. קפה לונדון. יש יותר טובים, אין, לא יעזור. אין, אחד היחידי. מה עשיתם פה בעצם? מה יהיה שם? כל המתחם הזה, מה הולך להיות? זה המסעדה שהייתה ידידי. מה שהיה פה? מה שהיה פה? לקחתם אותה לשם כאילו? לא. הייתה שם המסעדה. גורדון. אוקיי. וזה פרישמן, המסעדות היו. אבל אנשים לא יכולים לעבור בסבבה וליד הים עדיין, כי יש... למה לא? מה יהיה מעל המסעדה, כאילו, יהיה אפשר? גג לציבור, כאילו. אלון, אתה שומע? הטיילת תעבור לפני המבנה, כי אנשים יוכלו ללכת... אבל עדיין לקחתם מהחוף. להפך. למה? כי הקטנו את שטח המסעדה. בשני המקומות, את שטח המסעדות, הקטנו. מה שהיה על החוף, לפני שהיו הולכים והיו רואים את האנשים יושבים, אז הורדתם... אז עדיין... אנשים עכשיו, השולחנות כיסאות, יהיו מהצד השני של הטיילת לפני המסעדה. גם כמו שהיה, רק מה ש... ההבדל הוא שפעם הם היו צר ועמוק לתוך החוף, מה שיעשו אותם עכשיו, צר ברוחב ויותר פרוס לרוחב ה... אבל לקחתם מהחוף, לא יכלתם לי לקחת מהחוף. אבל לא לקחנו מהחוף, אני מסביר לך, דווקא באזור של המסעדות לא לקחנו מהחוף. אבל נתתם לחוף איפשהו? תקשיב, נתנו לחוף את כל זה. זה היה שטח שאף אחד לא השתמש בו. אף אחד לא השתמש בו. נעשו פה סקרים, נעשו פה מעקב, יש תמונות. של לאורך שנה שלמה, איפה הציבור משתמש. הוכח שבעצם הציבור משתמש מהסככות צל ומערבה. באזור הזה, החול בקיץ מגיע ל-70-80 מעלות. הציבור לא יכול להשתמש בו, לא יכול לדרוך בו. עכשיו, אתם מתכננים לעשות את הדברים האלו לכל האורך? משהו... כי שם יש כאילו קיר, אז אם תעשו ירידה כזו יפה, זה יהיה יותר נגיש לחוף, זה יהיה מגניב. לא הבנתי מה אמרת. פה שאתה הולך על הטיילת, כן. יש לך בעצם קיר, יש לך רק כמה מקומות לרדת. אם תעשה את הדבר הזה לכל האורך החוף, זה יותר נחמד. אבל זו הכוונה, לעשות לאורך את זה. הזה. אבל בלי לתקוע לנו פה. למה. אבל המבנים קיימים, אנחנו לא מוסיפים מבנים. איפה שקיימים מבנים, אנחנו בסך הכל עושים אותם מחדש. גילחנו את כל הפנים שלו, אנחנו מתאימים אותו, חידשנו אותו, הכל. לא הוספנו בתי עסק כמו שטוענים, לא הגדלנו אותם, אלא הקטנו אותם, נתנו לציבור יותר שטחים בקטע הזה. תשמע, עשיתם שימוש נכון באזורים מסוימים בשטח, אבל גנבתם מהחוף למסעדה, ככה אני מרגיש, כאילו. ממש לא. אם תיגש ותראה את התוכניות, ובתוכניות יש לך סימן בצהוב מה הורסים, וסימן באדום מה בונים, אז אתה תראה שבעצם משטחי המסעדות הורדנו מהקטע המערבי. הורדנו. ונתנו בעצם את הטיילת. אז למה אתם לא מפרסמים את זה באתר של העירייה? הציבור ישמח לראות את מה היה לפני ואחרי, ואתה יודע, שקיפות קצת. נכון. א', נעשה פה הליך של שיתוף ציבור, למרות שהצעקנים
טוענים שלא. זה מה שנשאר להם. אז אני אומר, בסדר. תראה, כל המאבק היום... אני לא שמעתי על שום שאלות. על כיכר דיזינגוף הפכתם עולמות, מה אתם רוצים, תצביעו וזה. פה לא דיברתם כלום. זה לא נכון. זה לא נכון. אני לא שמעתי. אז בסדר, כי אני אומר לך... אני אומר לך. א', נעשה הליך מסודר של שיתוף ציבור. והיה מפגש, ונעשו מפגשים, קודם כל, עם הגופים הירוקים, ועם מתרחצי הבוקר, ועם אנשים שעושים ספורט, ועם כל מיני משתמשים למיניהם, ונעשה מעבר לזה מפגש עם כלל הציבור. פורסם בעיתונות על המפגש, פורסם בשלטים לאורך החוף, והיה מפגש. Okay. היו התייחסויות ושונו דברים לאור. בהתחלה הטיילת הייתה 6 מטר. Wow. בא הציבור ואמר, חבר'ה, זה יותר מדי. הורידו את הטיילת לבין 3-4 מטר. בא הציבור ואמר, חבר'ה, אנחנו רוצים יותר ירוק. יותר צמחייה. הוסיפו צמחייה, עשו דקלים על החוף, עשו ארוגות, יהיה דקלים לכל אורך הרצועה. כל רצועה, אנחנו פותחים את כל הטיילת, כל החסמים שיש היום על הטיילת. מה תהיה השלכה רבת השנים? אז אני אענה לך. בהתאם לחוות דעת המקצועיות, בהתאם לחוות דעת המקצועיות של היועצים הימיים שמלווים את הפרויקט, הטריבונות במצבם הנוכחי עדיפות על קיר. יש הסבר מדויק שהובא בפני הוועדות לגבי הנושא שכשהים אחת לכמה שנים שהסערות באמת גדולות והוא מגיע לקיר, אז טריבונות עדיפות על קיר אנכי. עכשיו, מאחר ובחוף יש, הזה... יש מסמכים? יש, בהחלט. הוצגו בפני הוועדות. אז למה השופטת חייבה אתכם לעשות סקר סביבה? השופטת המליצה לעשות תסקיר השפעה על הסביבה. עכשיו, שלא עשית. לא נעשה, מאחר והוועדות החליטו שהן פותרות אותנו מהדבר הזה, מסיבה אחת. כי חוות הדעת המקצועיות שהביאו, הוכיחו בעצם, טענו, אני אגיד ככה, טענו, שבעצם הטריבונות עדיפות, ומאחר ובחוף הזה יש את שוברי הגלים, שנייה, יש את שוברי הגלים, אז אין השפעה על החול בחוף הים. עכשיו אתם... ההשפעה שהייתה כבר בוצעה על ידי שוברי הגלים. יש טענות סותרות. יש את ינקה לניר, אנחנו מכירים את ינקה לניר, ואנחנו מכירים את הדוחות שלו. הנושא הזה היה על שולחן הוועדות כאשר הגישו התנגדויות במהלך התכנון, הציגו את זה. היו גם דיונים בפני ועדה ציבורית של הוועדה המחורית. כמו שאתה אומר, אם תזכור, מה אמרה השופטת? אני ידועה כמי שלא חוסכת שבטה מהגופים הציבוריים, נכון? והיא אמרה, בפרויקט הזה אין ספק שנעשו פה כל המהלכים מעל ומעבר. יחד עם זה היא המליצה, למרות שהוועדות פטרו אתכם מתסקיר השפעה על הסביבה, היא אמרה, חבר'ה, אני ממליצה אולי בכל זאת, אני ממליצה אולי לעשות הליך שיתוף ציבור אחרי שהציבור יראה ויביע את דעתו מהחלק הראשון. אתה מציג את הדברים יפה וטוב. אני מציג את העובדות, לא יותר מזה. כמו שהטיילת היא תהיה יפה כלפי חוץ, אבל התהליכים האמיתיים לא היו כאלה. בגלל זה הייתה התנגדות, בגלל זה... אתם יצאתם מהמשפט בשן ועין, אם לא בשן חצי שן. בלי עין. אני ממש לא מסכים איתך בנקודה הזאת, אבל זה לא נושא כרגע. זה באמת לא משנה מי יצא בצורה כזאת ומי יצא בצורה כזאת. זה ממש לא רלוונטי. אני אגיד לך רק דבר אחד. שרה שהשופטת יציאה עדיין לא קיבלת. לא. אנחנו ביקשנו לדון, יהיה דיון במוסדות העירייה, הם יחליטו לקבל או לא לקבל. הוא הגורם העיקרי לרעיון הזה שזה מהנדסים למיניהם. מה זה ראש העיר? אין פרויקט בעיר שלא... לא. אין פרויקט בעיר שבסופו של דבר לא מאושר לביצוע על ידי ראש העיר. כן, הרעיון זה שלא או שזה... איך זה מתבצע? לא, הרעיון בא מבחינת האדריכלים, אגף מהנדס העיר, אדריכלים חיצוניים שבאו עם רעיונות. שצריכים פרנסה? לא קשור, תאמין לי שלא. בוא נאמר, מרוויחים לא רע, אף אחד מאיתנו לא בוכה, אבל לפי דעתי, ואיננו לא צרה באף אחד. זה מזמן היה צריך להיות גמור, העבודה הזאת. מזמן. כבר הקיץ הגיע. כמה זמן אנחנו עובדים פה?
שישה חודשים. אני לא יודע, אני הייתי באוסטרליה, לא יודע, שבאתי רק... 20 לדצמבר. בדיוק. התוכנית הייתה לעבוד בראשון לנובמבר על מנת לגמור עכשיו בפתיחת עונת הרחצה. מאחר והגישו התנגדויות, מיטל לאבי והלכה וזה, עיכבו אותנו בחודש ו-20 יום. אז לכן, ארבעה חודשים לעשות את העבודה הזאת. והכל בגללך אז. כל ההתנגדויות שלך. כל הוויכוח הוא ויכוח פוליטי. יהיה חוף יפה. אני משוכנע שכן. תמיד אפשר לשלוט, לא עושה בכל זה, נכון? כך אתה יכול לצלם גם את זה. כשאני אומר לך, זה חוף של המלך, הנה, תסתכל. ברוך השם ידידי, אני אענה לך עכשיו, בלי קשר. אני גדלתי בחוף הזה. אחלה. כשהשגרירות הזה, כשעוד לא היה את החוף, כשעוד לא היה את הטיילת ולא היה כלום. אני, בגיל אפס, הייתי בא הנה כל יום עם אבא שלי, אבא שלי גדל. אז איך אתה לא מכיר את המלך? יכול להיות, זה היה לפני איזה 40-50 שנה. 40, אנחנו 60 שנה פה, חמוד. המקום יוצא את השיר. אתה מבין כך, תסתכל, אתה מבין מה עשו? הסתכלות היא הסתכלות קרובית. אה, לא ראית? מה כתבת? לא כתבת, עשו אירוע בכל זה. המלך, תראו למלך, אם הוא ראית בבעולה וכל זה. לא לקחה סנטימטר. וזה אמיתי, זה הכל... צמצמנו. הכל מקורן. הסברתי, פספסת את ההתחלה. אין פה גלה, אין פה סיפור. כך, תצלם את זה. שיראו מה, שתצלם את זה בקרוב, שתבין מה אני מדבר איתכם. אבל תראה, אני לא יודע, אתה הסתובבת פה. הוא צריך לסמוך שהוא גדל בתקופה של המלך. בריאו זה שנרו כבודו היה? לא הייתי בריאו, ברוך השם, אבל זה לא נכון. חבר'ה, אני אשמח לפגוש אתכם, אבל אני הייתי פגישה ב-8 בבריטניה, ואני לא אהיה. תודה לך. אני כל יום פה ואני... הוא נהיה בינתיים על המנגל איתך. לא היה לך פה חוף, לקחת 5-6 מטר, מה עשיתם? לא, אתה לא יכול להגיד לו, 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 א